ובכן גדי, יש לנו פה עדי ראייה למה שהתרחש פה ממש לפני מספר דקות. אנחנו עומדים ממש בזירת האירוע. נמצאת איתי פה עדת ראייה שוודאי ראתה את מה שקורה. מה קרה? מה בדיוק ראית מהזווית שבה את עומדת פה כרגע? כלום, לא ראיתי כלום. ובכן, יש פה עדת ראייה שרוצה לספר לנו בדיוק מה התרחש. לא התרחש, זה שקט. שקט, יש שקט וגשם. ומחכים... מה הנהגים, אני יודעת, הנהגים לא בסדר. כשאת רואה את הנהג יוצא מהמשאית, מה את מרגישה? שהוא ממש, הוא יותר, הוא לא זהיר, הוא נוסע בלי לראות שום דבר. הנה, נהג ממש לא טוב, צריך להיזהר, וזהו. ומה זה עשה לך כש... לא טוב לי. כואב, לא טוב לי, אני מפוחדת. ובדיוק בשניות האחרונות שהמשאית התגלגלה כאן, מה בדיוק הרגשת? זאת אומרת, בטח לא כל יום קורה שהמשאית ניגשת אלייך. למה היא נוסעת במהירות ויש גשם והרעדתי ופחדתי? כן, אז את בהחלט הרגשת תחושת רעד? בדיוק, תחושה כל ה... ובכן, זה בדיוק מה שאנשים הרגישו כאן במקום האירוע, תחושות של פחד. גברתי, את רוצה אולי להוסיף משהו בקשר לתחושות שלך? האם נרגעת? לקח לך זמן להירגע? קצת, בטח נרגעת. עד עכשיו אני רועדת.